היוש לידיז, היום בסרטון אני מנסה בפעם הראשונה בחיי לעשות לק שיש. אין לי שום ניסיון בצביעה על ציפורניים או ציורי ציפורניים או קישור ציפורניים, וכמו שאתן יודעות אני מאוד אוהבת לשים בכל יד לק בצבע אחר, והיום אני לוקחת את זה לשלב אחד קדימה. אז המוצרים שאני הולכת להשתמש היום זה קודם כל מחזק ציפורניים של תפוח, לק של חברת OPI, למעשה זה לק בצבע כחול מאוד מאוד כהה, פשוט אין לי צבע שחור אבל על הציפורניים הוא נראה מספיק כהה, לק אפור של חברת איל מקיאז', לק לבן של חברת אסנס, טופ קוט שקוף של חברת ג'ד, מברשת לקישוט ציפורניים של ביוטיקר, כן כן, זאת אותה מברשת שהמלצתי עליה גם כמברשת אייליינר, אז כן, במקור מיועדת לציפורניים, וכמובן אני לוקחת גם פלטה לערבובים ששמתי אותה בתוך שקית סנדוויצ'ים כזאת, כדי לא ללכלך אותה כמובן, ויאללה בואו נתחיל. אז בשלב ראשון אני שמתי מחזק ציפורניים של תפוח, זה must have שלי המון המון שנים, ושמתי ביד אחת לק כחול כהה של OPI, וביד השנייה שמתי לק לבן של אסנס. ועכשיו אני לוקחת ושמה כמה טיפות מהלק הלבן על פלטת הערבובים שלי. אני הולכת לעשות קודם שיש שחור ואז שיש לבן. מזכירה לכם, זאת הפעם הראשונה שלי, אין לי מושג איך עושים את זה עם לקים רגילים. אני הבנתי שזה יותר מאתגר מלעשות את זה עם לק ג'ל, וליד זה אני שמה גם טופ קוט של ג'ד, רק כדי שיהיה לי איך להרבה ואולי לדלל קצת את הצבע הלבן במידת הצורך. ועכשיו אני שמה טופ קוט של ג'ד על ציפורן אחת. למעשה אני לא רוצה שהטופ קוט יתייבש לי, אז אני הולכת לעשות את זה ציפורן ציפורן, וזהו, מתחילה לצייר את הקווים של השיש, קצת לטשטש אותם, לשחק איתם כדי שיהיו דומים לשיש פחות או יותר, וזה בדיוק מה שאני עושה בכל הציפורניים. בהמשך אתם גם תראו שהתוצאה לא ממש מצחן בעיניי, צריך לנסות את זה כמה וכמה פעמים כדי כאילו לעלות על הטכניקה ולהבין איך בדיוק עושים את זה. אז בהמשך אתם תראו שאני פשוט שמתי עוד פעם לק שחור מעל כדי למחוק, וציירתי מחדש כי את הציור אהבתי יותר. אני יכולה לתת לכם כמה טיפים ככה כבר מהניסיון הקטן שצברתי, לא ללחוץ עם המברשת יותר מדי, לעשות תנועות ממש עדינות, ושוב, אם אתן לא אוהבות את התוצאה אתן יכולות למחוק ולעשות מחדש, אבל זה באמת באמת עניין של ניסיון. אני יכולה להגיד לכם שמאוד אהבתי את התוצאה הסופית שלי בכמה אצבעות, לא בכולם, אבל שוב, בפעם הבאה שאני אעשה את זה, כמובן זה הרבה יותר יפה. וזה השיש השחור שיצא לי. אני חושבת ששיש שחור נראה מהמם. אני ממש עפה על המראה הזה. וכמובן אחרי שהלק מתייבש קצת, אני שמה שכבה נוספת של מחזק ציפורניים של תפוח. אני תמיד עושה את זה. הוא מאוד מאוד עוזר גם להאריך את חיי הלק ולמשוך את זה לעוד יום יומיים נוספים לפני שהלק מתחיל להתקלף, ועם כל השכבות האלה שיש לי כאן אז על אחד כמה וכמה. ועכשיו אני עושה בדיוק אותו דבר עם השיש הלבן, רק אני משתמשת לציור של הקווים של השיש בלק אפור. ואחרי שמחזק ציפורניים של תפוח התייבש לגמרי, אני לוקחת שמן קוטיקולה של קלירנס, מאוד מאוד אוהב, וכמובן מורחת על כל האור מסביב לציפורניים כדי לרכך אותו וכדי שהיה תהיה הרבה יותר יפה ומטופחת. וזהו, זאת התוצאה הסופית. אני מקווה שלא תשפטו אותי יותר מדי, אני מאוד אוהבת, אני חושבת שיחסית לפעם ראשונה זה יצא די נחמד. תכתבו לי מה אתן חושבות בתגובות, ובהצלחה לכל מי שהולכת לנסות את זה בבית. וכן, מה דעתכן על הטרנד החדש שאני מריחה באוויר על כל יד צבע לק אחר? תכתבו לי מה אתן חושבות על זה. תודה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.